בעצם עובדים עם הסוסים. יכלתם בטח לראות שהסוסים פה משוחררים ורגועים ונחמדים, ככה ש... ציון, היית שם לה... אוי! להרגיע אותה, אז דווקא די הצלחנו להרגיע אותה, ובשלב שהווליום ירד, אז היא נרגעה וקצת התחילה לשתף פעולה. קצת הפסידה. זאת אומרת, ברגע שהיא הסתובבה עם כל הגודל של זה, המשקל שלה, אז באופן הכי טבעי, כל אחד... ככה לבנים. יותר קשה שיש. לא צריך לקלוט מי יותר משתף פעולה. יופ. מהתחולים, כן? אוי, פספסתם. שאין מה לעשות. תומר מסביר קצת. היה לכם היום הזדמנות בעצם להרגיש מה זה תקשורת בלתי מילאית לשפת גוף שלו ולתגובות שלו ומה קורה איתו, יהיה לכם יותר קל. זה מה שהיה לי להגיד.